כתבתי, שזה באמת מהר אחרת מסתרים. ערב טוב, כבוד ראש העיר חיים אביטן, גברת יהודית אלימלך, סגנית יושבת ראש נעמת, חברת מועצת העיר ויושבת ראש נעמת ומועצת נשים, שרה גובש, שהיא חברה ואני אוהבת אותה וכל מה שאמרו עד עכשיו. מירי שייר, מנהלת האגף הבינתחומי, כן, קודם כל נאחל להצלחה, התפקיד שלנו ולהתחיל החדש. קהל נכבד, שרובו נשים, אז נשים יקרות והגברים שהצטרפו אלינו. היה מי שאמר, תמונה אחת שווה 1000 מילים. התערוכה המוצגת כאן אכן שווה אלפי מילים ומביאה את הכאבים, החוויות הקשות, התקוות והחלומות של נשים שעברו התעללות והשפלות קשות במהלך חייהן. סוגיית האלימות כלפי נשים הינה בעיה מורכבת וקשה ביותר שאנו נחשפות עליה ושומעות עליה לעתים קרובות מדי בתקשורת. הבעיה כל כך מורכבת שיש צורך למצוא דרכים רבות להעלות את המודעות לנושא. וכאן במסגרת התערוכה אני מקווה שאנחנו מעבירות מסר חשוב שחייבים לפעול בצורה נחושה נגד התופעה הבלתי נסבלת של פגיעה בנשים. אני עובדת גם בתחום של פיתוח פרויקטים לאוכלוסייה מבוגרת, ולצערנו כל הנושא של אלימות כלפי קשישים זה גם נושא מאוד כאוב ושעולה יותר מדי בחדשות, וקשה להאמין שבמדינת ישראל יש תופעות מאוד מאוד קשות שצריך להוקיע אותן בכל דרך. אני רוצה להודות לאוצרת התערוכה ענבר דרור שיזמה את הפרויקט, ואני מקווה ענבר שדרך הפרויקט הזה נכניס אותך לפעילויות רבות ונוספות של מועצת נשים. ואתמול הייתה אצלנו מישהי באיזשהו רעיון, והיא אמרה שדרך הפעילות של מועצת נשים היא מרגישה שלהגיע לחדרה זה לא רק בית מלון, אלא היא מרגישה בית, מרגישה מחוברת לעיר. אז ענבר, אנחנו נעסוק אותך בהרבה חוק, אנחנו רוצים אותך מחוברת לפעילות שלנו בעיר. לשרה גובש, שהודיתי לה גם קודם, על השיתוף פעולה ועל הנחישות שלה לקיים את התערוכה. היא אמרה, חייבת להכיר את ענבר, יש לנו פה משהו יוצא דופן. ליונה לוקר, שותפתי לפרויקטים רבים על העשייה המשותפת. אנחנו כבר כמו תאומות סיימנו, אז אנחנו רק לא לבעלים. לצלמות תום אור וגברת ניסים, אני חושבת שהעברתם את המסר בצורה בלתי רגילה, שניכם, והתערוכה הזאת תהיה פה במשך חודש ימים, כך שהרבה יצאו בתערוכה. ואני מצטרפת לתודות של כל האנשים שלקחו חלק בעשייה הזאת, ואני רוצה להראות אתכם את כל התודות. שיהיה לכולנו ערב מענה ולהוריד, שמעתי אותה כבר הרצאה מרתקת. אז עוד